לפני 200 שנה ברח נפוליאון מהגלות באי אלבה כדי לחזור לשלטון. הוא אוסף צבא, וב-20 במרץ 1815, היום לפני 200 שנה, הוא נכנס לפריז עם 340,000 חיילים. הוא מתחיל שלטון 100 הימים שמסתיים עם המפלה המוחצת והסופית של נפוליאון בווטרלו כעבור 3 חודשים. בעקבות זאת מתכנס הקונגרס של וינה שמחלק את אירופה מחדש. גם בתוך פרוסיה היה חידוש. פרוסיה התחלקה ל10 מחוזות, והחל מרגע זה העיירה הקטנה יסטרוב הייתה שייכת למחוז פרוסיה המערבית, וסט פרויסן, על הגבול במערב למחוז פומרניה, פומון. לפני 200 שנה, במרץ 1815, חיו ביסטרוב הקטנה סלומון ויוהנה עם 9 מילדיהם, מקס, פני, שרה, קרולינה, יעקב, התאומים לאופולד ואליאס, לוין ורצה. זה שם קצת מוזר, רצה. אבל זה כנראה, פרנסואה הסביר לי, זה משהו ביידיש של רוזה. הבן הבכור שלהם איזידור כבר התחתן ועזב את הבית והתיישב אי שם במזרח פרוסיה. ולפני 9 חודשים הפך את סלומון ויוהנה לסבים טריים, בזמן שהבן הקטן של הסבים הטריים, לוין שמו, רק בן 2.25. לנכד קוראים מרקוס מורדכי. רבע או שליש מהנוכחים כאן הם צאצאים של התינוק הזה, בדיוק אז, לפני 200 שנה, למד להתהפך מצד לצד. הבת הגדולה ביותר של סלומון ויוהנה שמה פני, תתחתן בקרוב עם מוזס שטרן מבוטוב, העיירה נמצאת בחצי הדרך לדנציג, גם בפרוסיה המערבית. חלק מהצאצאים שלהם הלכו למסיבת יום הולדת לחיים באר בצוותא בתל אביב, לכן הם לא כאן. מקס, הבן השני, גם כבר בן 18, אבל בניגוד לאחיו הבכור הוא יותר נחבא על הכליל. הצאצאים הנוכחים שלו כאן הם משפחת בן דרור. קרולינה קיילה בת 16 עוד מעט, ולשרה הם יחגגו בקרוב בת מצווה, ויש לנו כאן צאצאה שלה שבאה במיוחד מארצות הברית, קרין רוזנטל. יעקב הקטן כבר עכשיו מדבר על זה שהוא רוצה להיות רופא, והוא אכן יהיה, ויהיה אחד היהודים הראשונים שיורשה ללמוד רפואה בברלין מבלי להמיר את דתו. ושליש מהנוכחים כאן הם צאצאים שלו, והתאומים בני השבע עדיין משחקים ולא חושבים על העתיד. סבא יעקב מצד האמא יוהנה נפטר לפני 3 שנים. שני ההורים של סלומון, חנה ויצחק, עדיין בחיים, בני 70 שניהם. אביו של יצחק משולם נפטר ביסטרוב 30 שנה קודם לכן. הוא היה בנה הצעיר ביותר של אדל בת יום טוב, הנינה של יום טוב תוספות הלר, שהיה הנין של המהר"ל מפראג. זה סתם בשביל לסבר את האוזן, בשביל מי שעוד לא קלט על איזה ייחוס אנחנו כאן מדברים. כן, כולנו צאצאים של המהר"ל מפראג, האיש והאגדה. עכשיו אתם חושבים שאני תכף אשים כיפה על הראש, אבל אני לא. אני כתבתי עד כה 4 סיפורים קצרים על סלומון, על בנו בכורו איזידור, על בנו בכורו של זה, מרקוס מורדכי, ועל 3 ילדיהם, מרקוס מורדכי ואשתו שרלוטה. מי שרוצה להבין איך כולנו פה בעצם קשורים, הסיפורים האלה יכולים לעזור לו או לה. וכמובן, עץ המשפחה הענק שלנו. אני רוצה לברך את כל מי שבא לכינוס המוזר והמיוחד הזה. אני רוצה גם להזכיר שמתוך 191 צאצאים של 10 הילדות החביבים האלה שחיו ב-1933, ובטח היו יותר, פשוט לא מצאנו אותם, הם חיו ב-1933 עדיין בגרמניה, 191, נרצחו 49 בני 10 השבטים שלנו על ידי הנאצים. 20 מהשבט שלנו, 13 משבט מקס ועוד. שמותיהם תלויים ליד עץ המשפחה.
עוד לא התאוששתי לדוגמה מזה שבשבת לפני 6 ימים מצאתי בעיתון גרמני כתבה יפה, עם תמונה מאוד יפה, של גאורג הרמן, הסבא של מיכאל בן דרור, שבה מאחלים לסופר הגרמני המפורסם והמהולל את מיטב האיחולים לכבוד יום ההולדת ה-60 שלו. וכעבור 10 שנים רצחו אותו באושוויץ. ואנחנו גם חוגגים הרבה ימי הולדת בימים אלה. למיכאל בן דרור, שוב אתה, היה יום הולדת לפני שבוע, לאיוונה רטנר בעוד 4 ימים, ובטח יש עוד הרבה שאני עוד לא יודע עליהם, כי עדיין, גם אחרי מאמצים גדולים מאוד מצידי, חסרים בעץ נתונים, חסרות תמונות של הורים וסבים. אני מקווה שהיום הזה ידרבן קצת בשביל למלא את העץ בפירותינו המבורכים, ושיהיה לכולנו כיף, על אף תוצאות הבחירות, או נוסף אליהן, תלוי את מי שואלים. ברור שאתה תזכיר את זה. And I say a special welcome to our non-Hebrew speaking members and guests, Catherine, David, Karen and François. וזה. מה? מיקה בת מצווה מחר.